אדונים. ומהרה רוץ לעזרה לפני שופט מעוני ומפשע וגם רשע ורב ומפל ועשוני. אנא שעה שמך יודע ישראל נעלי לך אדוני הצדקה עמוד כגבר ויתגבר לעיר כדור החנאים יחד לראש בכובד ראש לכפר על פשעים כי לעולם לא נעלם איננו נפלאים בכל מאמר אשר יאמר ירחם עלינו ירחם על המדים לך אדוני הצדקה ולנו ראשת הפנים. מה נתונן ומה נאמר מה נדבר ומה נצטדק ולנו ראשת הפנים. כי ימיניך פשוטה רבים אליך בכל לב ורחמך הרבים באנו לפניך דלתיך דפקנו רחום וחנון ולפניך מלכנו לך אל תשיבנו שומע תפילה שומע תחינה יבואו אליך רוחות הנשמה לך והגוף העולך הנשמה לך והגוף העולך צורה אשר אין דום אלא הנשמה לך והגוף העולך עתנו על שמך ועבור שמך שמך נקרא עלינו שמך נקרא בקרבנו אלוהינו בושנו במעשינו אין לנו פה להשיב כי רבו משובותינו חטאנו עם אבותינו. מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו מה נאמר לפניך יושב מרום הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע רזי עולם אתה חופש כל חדרי בטן אין דבר נעלם ממה אם עבוננו אנו בנו אם עבונות תשמוריה כי עמך סליחה כי עמך מקור חיים כאילו על צדקותינו אנחנו מפנים תחנוננו לפניך יעל רחמך רבים. אדוני שמע, אדוני סלחה, אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר למענך אלוהי כשמך נקרא לך ועל עמך שיבנו אדוני אליך ונשובה עדי שימנו כקדם שבט יהודה ודוח הקבוצה אדוני תעמוד ברחוק אבל לנו עזרת מצר חדש אמן בגלות ישן שבעתם אותה לשמי מרומים אל מלך יושב הכיסא רחבים אל מלך יושב הכיסא רחבים בוער המונות עמו, מעביר ראשון ראשון מעביר מגן על החטאים וסליחה על הפושעים מוצא לך לכל מסר ורוח אין רואה את הנון ומעבירות שס זכור לנו היום ברית שלוש
עשרים, כמו שהודעת לענב מקדים, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עם משה, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו. ונחלתנו רחמנה התקרן כעמדי אברהם רחימה רחמנה התקרן כעמדי יצחק עקדה רחמנה התקרן כעמדי יעקב שלמה רחמנה התקרן כעמדי משה נביאה רחמנה התקרן כעמדי אהרון כהנה רחמנה התקרן זכות ידי יוסף צדיקה רחמנה התקרן כעמדי דוד מלכה משיחה רחמנה התקרן כעמדי פנחס כנאה רחמנה התקרן זכות ידי שלמה מלכה רחמנה ערב ימינך ועצמך פורקנה רחמנה וכיסופיה פן נתן על מקרה קמך רחם עלי רחמנה גלי גבורתך ופרוק לי רחמנה דינה נפק לנהורה רחמנה דינה דחיית וגזור עלי רחמנה דרך שבי עלי רחמנה ולא תתפרע כעובד הנביא שין מנה רחמנה זיבך אשרי עלי רחמנה זכבן חפש לי רחמנה חשוב על הנטבן רחמנה טבן שגיע נעיתי עלי רחמנה התגלגלו רחמך עלי רחמנה כמו שם תעבר עוגזה מנן רחמנה לא תעמד גמיר עלי רחמנה מחור שבוק לחובין בלע ויד רחמנה נאור טובה חנר עלי רחמנה סעיד וסמי חבלן רחמנה עבד עמנה תליתיו רחמנה פתח שמיה לצלותים רחמנה צלותה נקבל ברעבה רחמנה קבל צלותים ובעותים בעידן אחדים רחמנה רחם על נשמתי רחמנה שאתה טבת איתי עלי רחמנה טוב מרוגזך רחמנה ולנהדה וקמין קמך בדין ויעבור ויעבור אדוני על פניו ויקרא וחטא מנקי וסלחת על עוונינו חטאתינו ונחלתנו אנשי אמונה עבדו באים לכוח מעשיים תרם קראו חניתם יאב לחמת למענה אתה ביניהם רכב עשו גדרי גדר צומת ומשיבי חמם שבנו אליך בבושת פנינו לשחר אחרת בעצל יחדנו וכן כתוב
ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא ושרחת לעבורנו חטאתנו ונחתנו, תמהנו מרעות ששכוחנו מצרות. צעקנו ופינו חטא, אלו רחמך מעולם סליחה מחיים. לא תתעלם בעדות כאב, בבקשו אזמין לפניך אמונתך, הודעת לו אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות. אוכל עמונות אמור, מעביר ראשון, שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בין תורתך, וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא חפיים ורב חסד אמן, נוצר חסד אלפים נוסע בון, דפש המחטא מנקים, וסלחת לעבוננו חטאתינו ונחלתנו, אלוהינו ואלוהי אבותינו, אל תעשי בנו קלה, תוך חסדך במשפט, ובוא תוכחה נגדך, שמנו מספרך תימח. אשתך למרום ותשיב שבותה עולתם. ריבונו של עולם, מתוודע על עבירות קלות וחמורות, הצריע עלילות ברשע להתעולל, בי בעיני לחטא אותו, שער אברי לעשות הרע בעיניך התלחשו, אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה. אולי ישמע כל בכי נורא עלילה, קרא יומם וירים קולי על פשעי ומעלי, את מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופה עתידו, ועוד על פשעי וזדוני, ולהזיל אדוני, אנא אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו, תבוא לפניך תפילתנו, ואל תתעלם על כן מתחינתנו, שאין
אנחנו אז פנים וקשיים עורף אמר בניך אדוני אלוהינו לאבותינו. אבל חטאנו, חווינו, פשענו, אנחנו אבותינו ואנשי ביתנו. חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי. אמרתי הודיע למשעיל אדוני ואתה נשאת עוון חטאתי. יחסה פשע לא יצליח. חנו מחלות אסורות, בגדנו, איתנו דולותיך ימים ולילות, גזלנו, גנבנו, גאינו, דיברנו לאופי מלשון הרע, דיברנו אחד בפה ואחד בלב, והבינו והנשענו, זדנו, חמסנו, חמדנו, חיללנו שבתות ומועדקות שלך, טבענו שקר ומייעצנו עצות רעות. עד אין חקר, כזבנו, כעסנו, לצנו, לא צצנו, מרדנו, מרינו דבריך, מרדנו ממלכות שמיים, מרדנו ממלכות בית דוד, מאסנו בבית המקדש. גם אנחנו מבקשים. אנחנו מבקשים, ניאצנו, ניאפנו, נשבענו לשווא ולשקר, נדרנו ולא שילמנו, שררנו. סוררים ומורים היינו, עבינו, עברנו על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה, עברנו על קניתות ומיתות בית דין, עברנו על חילול השם, פשענו, פגמנו בעוד ברית קודש, שררנו, צערנו הבאים, מורים ומורים, קשינו עורף, הלקנו צינורות השפע, רשענו, רעים לשמיים ולבריות היינו, שיחדנו, שיחדנו זה הקודש לבטלה, תיעבנו, תעינו ותיעתנו ושרנו מצוותיך ומשפטיך הטובים ולא שמע לנו ואתה צדיק על כל הבא עלינו אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, דגל עמנו מסוס לעינינו עשקו עמלנו, שחו מורד ממנו, נתנו עולם עלינו, סבנו על שכמנו, עבדים עשקו בנו, פורקל מידם. שבנו על ירדתנו כצון ועבדנו. אדוני אלוהינו הרחמים והסליחון. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחון. אתה תשית עלינו חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני אדוננו וחרס כל העונים ואומרים אדוני אלוהינו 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 אלוהינו
והרקים נמתחו, אדום מאורות זרחו, והארץ כבגת עם לב השמיים כעשן נמלחו. אדום עשה ארץ וחוצו, והכינו יצורים עליה רצו, ועת יקבץ נפוצים מארבע תפוצות. יוחד בישר יהיה ויה ובגו יהיה וממית ומחיה לפניו נוצרת באחריו. לא יהיה. לא יהיה. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש אמר שמו. כי גדול מעל שמיים וחסדיך מעל שעקים עמיתיך. כי גדול אתה ועושה מפלטת העליון ולמדיך. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא את עמך ועם המלאכות אשר בשמך. ברוך קרא ולקדושת שמך עשה ולולנו. לולנו אדוני לולנו כדי שמך תקמון וחסיך על עמיתיך. למה יאמרו הגויים אין אלוהים ואלוהינו בשמיים אחד אלוהינו בשמיים ותותן למכונים פעמיים חי וחיים מלא רחמים מלא זכיות כל אשר חפץ עשה בשמיים ובארץ אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו אל תפעל. אלוהינו שבשמיים שמקונן בפתנו לרצון. אלוהינו שבשמיים אל תאבדנו באוגלותנו. תאבד כל הקיים עלינו לרעה. אלוהינו שבשמיים בריתך זכור אל תשכחנו. מריח את לחמנו ואת מימינו. בשרנו בשורות טובות. בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אלוהינו שבשמיים גזרו עלינו גזרות טובות. גלה כבו מוכבר עלינו מהרה. אלוהינו שבשמיים דרשנו רעים מצא לנו. לראש דמנו מיד קמנו. אלוהינו שבשמיים יתר לנו היום חולים בתפילתנו. החזרים שמה לפניך. אלוהינו שבשמיים אתם אישנו וסברנו. נקרא ואתה תעננו. אלוהינו שבשמיים זוכרנו בזכרותו מפניך. זכינו מדיננו. אלוהינו שבשמיים חמול עלינו אל תפל מלול עלינו. חמוס ורחם עלינו. אלוהינו שבשמיים טהרנו מעווננו. טהרנו מטומאותינו. אלוהינו שבשמיים לא חמך עלינו. אלוהינו שבשמיים כבושת כובשנו. כלל תעש עמנו. אלוהינו שבשמיים למען חסינו למעננו. חצת לא חצנו, חמת לא חמנו. אלוהינו שבשמיים עלי משאלות דימנו לטובה לעבודתך. אלוהינו שבשמיים נקום את נקמתנו. אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו. סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו. עננו ביום קוראנו, ענה מעננו. אלוהינו שבשמיים פדנו מידי כל אויבינו. פדנו מידי צרינו הרע. אלוהינו שבשמיים צווה איתנו ברכותיך. צווה איתנו ישועותיך. צדקנו משפטיך. אלוהינו שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה. קרב לנו יום הישועה. קרבנו לעבודתך. אלוהינו שבשמיים ריבה ריבנו גאלנו. ריבה עוני עמך ישראל. רפאה כל חולה עמך ישראל. ראה בדוח הקשה. אלוהינו שבשמיים שעת שבתנו. שעת שלום בינינו.
שית שלווה בארמנותינו, אלה שבשמיים, תן שלום בארץ, תן שבה בעולם, תן שלום במלכות, תן טל ומטל יברכה ביתו בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לשובע, אלה שבשמיים תיקון לפייתנו כתורת לפניך, אלוהינו שבשמיים עשה עמנו טובה, עשה עמנו עוד ישועה, עשה עמנו עוד רחמים, יראו שונר ויבושו יחזו ובנים ויקדמו כי אתה עונה יזרתנו ונחמתנו. ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז הכינה תזכור, ברוגז אימי תזכור, בית הברית ועד אפר בריתך איתנו, עננו בעת ובעונה הזאת, עננו אבינו, עננו בוראנו, עננו גואלנו, עננו דורשנו, עננו עוד הדר, עננו עתיק בנחמות, עננו זך וישר, עננו חי וקיים, עננו טהור עיניים, עננו לשם שמיים, עננו כביר כוח, עננו לא יחפץ ברשע, עננו מלך מלכי המלכים, עננו נורא ונשגר, עננו סומך נופלים, עננו עוזר דלים, עננו בונה ומציל, עננו צדיק ומזיק, עננו קרוב לכל קרב באמת, עננו רם ונישא, עננו שוכן שחכים, עננו תומר תמימים, עננו, עננו אלוהי אברהם, עננו, עננו ופחד יצחק, עננו, עננו
נחום וחנון חטאנו לפניך, רחם עלינו. אדון הסליחות, בוחן לבבות, גולה עמוקות, דובר צדקות. חטאנו לפניך, רחם עלינו. הדור בנפלא, זוכר ברית אבות, חוקר כליות. חטאנו לפניך, רחם עלינו. טוב ומיטיב לבריות, יודע כל נסתרות, כובש אדוני יעשה למען שמך, אדוני יעשה למען אברהם מזרחתם ממך, אדוני יעשה למען יצחק נאחד בעולמך, אדוני יעשה למען יעקב נענה בסולם ממרומך, אדוני יעשה למען משה נאמן בכל ביתך, אדוני יעשה למען אהרון כן באורך ותומך, אדוני יעשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך, אדוני יעשה למען דוד נעים זמירותך, אדוני יעשה למען פנחס זכינה לשמך, אדוני יעשה למען מלך שלמה בן הבית תשמך, אדוני יעשה למען הרוגים ושרופים על ייחוד קדושת שמך, אדוני יעשה למען שמך, חוס על ישראל עמך, עשה למען שמך, עשה למען עמיתך, עשה למען בריתך, עשה למען גודלך, עשה למען דתך, עשה למען אדרך, עשה למען יהודך, עשה למען זכרך, עשה למען חסדך, עשה למען טובך, עשה למען יושרך, עשה למען כבודך, עשה למען לימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען יצחק, עשה למען סודך, עשה למען עוזך, עשה למען פארך, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שכינתך, עשה למען תורתך, עשה למען אברהם יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודה, עשה למען חורבן ביתה, עשה למען שמימותיך לך, עשה
למען ישראל העניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השרויים בצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונק ישדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען תינוקות של בית רבן, עשה למען האחים, לא למעננו, עשה למען הושענו, הושענו ובעננו היום חולנו ותפילתנו, ותפילתנו אתה, דעני לעניין, דעני לעשיכר, דעני לטבירי ליבה, דעני לשפלי דעתה, דעני למקיחי רוחה, דעני לאברהם אבינו והר המוריה, דעני ליצחק על גבי מטבחה, דעני ליעקב בבית אל, דעני ליוסף בבית אסירי, דעני למשה ואבותינו על ים סוף, דעני לאהרון במחתר, דעני לפינחס בשיטים, דעני ליהושע בגלגל, דעני לעלי ברמה, דעני לשמואל במצפה, דעני לדוד ולשלמה בנו בירושלים, דעני לאליהו בהר הכרמל, דעני לאלישע ביריחו, דעני לחזקיהו בחלותו, דעני ליונה במעי הדרה, דעני לחנניה מישאל ועזריה בגובתו נורא יחידתה, דעני לדניאל בגובה דעריה בתה, דעני למרדכי ואסתר ושושן הבירה, דעני לעזרה בגולה, דעני לחוני במעגל, דעני לצדיקי וחסידי ותמימי בכל דר ודר. רחמנא ענינא, רחמנא שזיף, רחמנא פירוק, רחמנא דתמלא רחמים, רחם עלינא מכל אנשי ביתנו ומכל ישראל אחנה, ומחשוכה לנהורה פיקנה בדין שמך. רבה זיכרון לפניך בשחר, ברית עולם ביום חג את אברהם, הוריך באים לקוד, וצונך ברחמים תפקוד, עוררה גבורתך להקיס את דמים, למענך תבדי חרדים לדמים, ומלך יושב על כיסא רחמים, אל מלך יושב על כיסא רחמים, חורננו היום ברית שלוש העשרה, כמו שהודעת לענב מקדם, וכן כתוב בתורתה, וירד אדוני בענן, ויתייצב עם משה, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני, ורחום וחנון אלך אפיים ורב חסד אלין, נוצר חסד אלפים, נושא עבוד ובשע וחטאים, ונקי וסנחתן עמוננו חטאתנו, ונחלתנו את המדינה הראשית. זה חנה במשפט. מי זה ישר הלוואי? זה עוני ועמלים זה אמרת. אדוני וישראל שום מחרון אפיך מנחם על הרע לעמיך אתנו לחלות פניך יקדמו פניך נעל תבישנו
ישועה ורחמים. אתה לא לבקש ממך. חננן, תעמדה מתחנן למראה, הבל אני בלתי אותה בין הנדר הרקם. מן כמך, מרן עדי בשמיה, לך מתחננן, כבר שביעד מתחנן למראה, כולי הון בין אשריה וחספה מתפרקין, ועמך בית ישראל מסודין ומתחנו למראה, ממנך ועצמך פורחנך. ומתיה, מתרצה ורחם ומתבייס בתחנונים, התרצה והתפייב סניעם עני ומדולדן פירוקן אדם עלמא משזבן אדם אליך אדמין פירוק יעקב ומאמה מחיקה ואסף זרעי מהרעם ושמיה מחה ומסה ממית ומחה מסיך מנשאו לחי עלמא ברגת חתיה מוילקה רבו ידי חי יססך ועמדה אדם הריד ונפיק בכל הער למראה תאי ותברכו לרה ורח בוכרח ענן וחתן ענן כמח הרבי הנמשים יגידים מולדין עבדך ומולדין הקמך הבא וזתה ושביעה והבא מלכיותה ומעו מנך ומתו מנך ורחמך דין פרישי רחם הנמשי נעשה לכם מנית תקפו ענן עדל ענה וגמירה ושביעה מחה ומסה ממית ומחה מסיק מנשאו לחי העלמה רחמים פשוטים מקשנו ממך כי רבים רחמים ממך וחיים טובים שלנו ממך כי מכור חיים עמך, צדקה וחסד נשאים עלינו על שמך. אנחנו מהירו אלינו לאבותינו, עושה ממנו ומבתינו, ומבתי כל עמך בית ישראל, בכל מקום שהם דבר וחרב ורעה ורעה, משביב עושה משחית ומגפה. ושטן ויצר, אכול להם רעים ויצר. לעמך אליך, אדוני, נשאתי עיניי. שמע כל תחנוני כגודל חסדך ושמך בטחתי וכפי שכתבתי ומריתם גבי ובתי עליך גברו יבונותי וירבו הנחותי כי כל עבונותי שאתה לנכדך דמעתי שימה בנודך ולא ירחם ולא בינה ושמח בינה ולכן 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 זכור עוני ומרודי לענה מעודי עד מתי לנרדי תחדש עדיך צודים ובהם נלכדים פעם ידידך כבודך גלה צור לעם עזוב ועצור בטובך הנצור תן על שרידך סוב לעול תצהל
דודך. גלות זה חמסה ועון עדודיך. קבץ מפוזרים בחבלי צר סגורים, בלעום אכזרים שרפו מועדיך. שדאי נשגבת בכל אשר פעלת, כי צדיק אתה וצדק מדדך. ולשיח רינתי, כי אתה תקוותי ומילוי עידך. אלך אדוני נעשתי למה שמקורך אדוני יגורר לך. אבינו אב הרחמן, אלוהינו אלוהי אבותינו, צרנו קרניך, גלגל עלינו המון רחמיך, דרשנוך אימץ אלינו, יעתר לנו היום חולם ויום תפילתנו, ואל תבישנו מסברנו, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, חוס ורחם עלינו, טהרנו מטומאות עווננו, אמון רחמיך עלינו, חמור על עמך ורחם על החלטך וסנק ורחמך עוננו מלכנו ועלינו. אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו, אין לנו מחילת, אבינו מלכנו רחם עלינו, אבינו מלכנו חלנו ועלינו כאן ומרעשים עשיים בנו צדקה וחסני מעשים חלקת ובאושענו, ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עניך עינינו. זכו רחמך אדוני וחסניך כעולם המה, יחסך אדוני עלינו כאשר חנו לך. אל תזכור לנו עברות ראשונים האלה, קדמו רחמך כדלנו מאוד, עזרנו בשם אדוני ושמיים וארץ, חוננו אדוני חוננו כלאם שבענו בוז, ורוגז רחם תזכור ורוגז אב.